היי לכולם, קוראים לי אלה, ואני רוצה להראות לכם כמה דברים שהגיע לי היום בבוקר, והכל פה זה ממלכת הסקווישים. אז בואו נתחיל. זה כבשה, כחולה סגולה כזאת, ממלכת הסקווישים, שהגיע לי גם היום. זה נעים. זה סקווישי אפרוח, שזה גם הגיע לי ממלכת הסקווישים היום, הכל פה ממלכת הסקווישים היום. אגב, תראו את זה. זה לא הרבה, אבל נשמח. זה סקווישי ארנבת, שגם הגיע לי היום ממלכת הסקווישים. זה חתול שיוצא מגבינה, זה עכבר שיוצא מגבינה. וזה גם חמוד וכיף. היום לא הפסקתי לשחק בזה. וואי, אותה אני לא זוכרת איך קוראים לה, אבל זה גם הגיע לי היום ממלכת הסקווישים. זה נעים. גם. זה חתול, וואו, הוא דביק בטירוף והוא כיפי. היום הייתי איתו בזום שלי של המורה. הוא כיף ודביק. ואחרון חביב, זה פינת נוצים, הוא רך. הוא באמת מתקפל בטירוף, כאילו זה כמו סליחה דקה כזאת. ככה זה נראה. במלכת הסקווישים היום, והוא סגור, ועולה. אז שמחתי להראות לכם, ונתראה בסרטון הבא, ביי!